מי שיבוא לקברי בראש השנה ויום הסרט מזמור התיקון הכללי ונותן מטבע בצדקה עבורי הוציאו מגיהנום לא משנה מה עשה עכשיו צעקו תתה עכשיו צעקו אמר רבי נחמן מי שיבוא לקברי בראש השנה ויום הסרט מזמור התיקון הכללי ונותן מטבע בצדקה עבורי הוציאו מגיהנום לא משנה מה עשה עכשיו צעקו תתה תתה עכשיו צעקו תתה עכשיו צעקו תתה עכשיו צעקו תתה עכשיו צעקו תתה